בואי סנדי, אנחנו בתיאטרון הבימה. כישרון של שחקן הוא דבר אישיותי, הוא לא דבר, אין לזה, זה לא משהו אובייקטיבי. זה לא שאתה עושה הרבה דמויות פתאום, ואתה אומר, וואלה, אתה עושה את זה טוב, בוא תהיה שחקן. שחקן טוב. זה מבנה נפשי. רק מהאישיות שלו לוקח, אחרת הוא לא יכול להתחפש למשהו אחר, הוא חייב לקחת את האלמנטים שיש בו. והיא, ואימא של בעלי לשעבר, הם היו השראות שלי בכתיבה. ועכשיו גם עדנה בעצבים אומרת לי, עוד פעם אני כותבת לך תפקיד, די, זה, אני לא מבינה את זה, היא אומרת לי, ואני... את יכולה לקחת שחקנית אחרת. לא, השראה זה משהו... וזה מתנה... שהוא לא מובן לי, בכלל לא התכוונתי אליה במחזה הזה. הרי כותבים זה נמלים. זה אנשים שהעולם לא מעניין אותם, הם יושבים בתור לבד, במשך שעות, מול מחשב ריק, וזה זוועת אלוהים, זה אישיות מסוימת, זה לא... וכולם רוצים לכתוב, שזה גם מעצבן דרך אגב. כזיכרון, אם יש לי חוויות, בוודאי בהצגות של עדנה, אבל לא רק, אבל שאתה הולך הביתה ואתה כן מרוצה מעצמך, כן התקדמת קצת, כן פתרת איזה משהו ש... אתמול רצית ולא מצא חן בעיניך והיום הצלחת. אבל אתה לא רואה את זה, אז אתה, תמיד זה נשאר התעלומה הזאת, ואילו בטלוויזיה, אני מעדיפה לא לראות את עצמי, כשמה קצת דומה למה שעדנה אומרת, מאוד מתקשה למצוא חן בעיני עצמי. בסברים הרנן לפעמים, כשאני צריכה להיות דמות קצת כמו של עדנה, מישהי שלא קונפורמיסטית ואומרת מהבחינה הזאת זה תיקון חיים הדמות הזאת בשבילי בכל אופן, אז אני שמחה שאני אומרת את זה. ואז אני רואה עם, מה רואים, מה לא רואים, מה המצב הנושא הקודם שדיברנו עליו, זה לשניות ואז אני לא מסתכלת יותר. זה הנושא האהוב עלינו. זה הנושא האהוב עלינו וזה אחד הקונפליקטים. כן. זה נושא יצרי בינינו, ולכן הוא כל כך חזק. ופילוסופי גם. אנחנו מדברות בעצם על המראה החיצוני, והניתוחים, ו... כן, נהיה לי חם. אני בת יחידה שההורים שלי פמפמו לי שאני גדולה מכולן, בלי שהבאתי שום הוכחה לזה. אז את יודעת, זה פומפם. בדיוק ההפך מסנדרה, שחלק מהעניין היה, ומאוד חיבבתי את אימא שלה, מאוד. אני אהבתי אותה. אבל היא גדלה בדיוק ההפך ממני, מבחינת להוריד ואותי העלו. אז את יודעת, אז זה אחר כך אתה כל החיים שלך נושא על זה. החולשה והקושי הוא הכוח של האומן. נכון. לא לפחד מזה, לעמוד מול הכאב ולהמשיך הלאה ולהגיד, מחר אני מהכאב הזה יצמח